נראה, התעוררת? נר? אתה ער? לך לשטוף פנים. לי לך לשטוף פנים. לא קרה שום דבר, זה רק צלה. קטעים. רגע, עוד אחד. מה שעה? אני הולכת לעבור עם בית ספר. 20. עכשיו 20? אוי. מה זה הגובה הזה? מה זה? ביי, יום נעים. עצמכם. ביי. אז זהו, אז אני עליתי במבצע משה, שזה היה בשנת 1985. הייתי קטנטונית, בסביבות גיל 9, משהו כזה. וההורים שלי נפטרו באתיופיה, אז ככה שבאתי עם אחותי הבכורה. ומכיוון שלי לא היה הורים, אז בעצם אני ואחי היחידים שלא היינו נשואים, אז שנינו הלכנו לפנימייה שנקראת חופים. גרה בבית שמש, נשואה ליעקב. יש לי 6 ילדים. אני גרה בבית שמש קרוב ל-18 שנה בערך. ואני במקצוע שלי מורה בשני בתי ספר, בית ספר אתרוג ובית ספר הראל. עכשיו הולכים לשטח של הכפר האתיופי, ששם הקהילה עובדת, כל אחד קיבל ערוגה, שטח, והיום אנחנו בעצם מביאים איזה מישהו שיתקין מים. אז הכפר האתיופי הוא אתגר של הורים שהם לא השתלבו בשוק העבודה, וחשבנו להעסיק אותם בנושא של חקלאות. וכשהמטרה הייתה באמת במקום שישבו בשכונות שלהם ושחקו קלפים ומהבוקר ועד הערב, כשילדים חוזרים, במקום לראות את ההורים שלהם עדיין יושבים ומשחקים קלפים, אלא יראו אותם שהם עבדו ושהם חזרו מהעבודה והם כבר עסוקים בלהכין לילדים ארוחה או משהו כזה. ሰርተን ምን በላይ ነበር ነፎግረን ጠፋይነ ደሙ ያርጀን ቂጤን ወድ ውጀማ ጭቃው መበላይ ነበር እዚህ ቀልጨ ነው እንጂ የፍራት እንዲህ አረገችልን ብለን ልናመሰግንሽ ነበር። አሁን የፍራት ዋስታቶት ወደ ተመመሪያ ነው። አሁንም ደግመሽ ይሆነ ዋስታቶት ተጠነከርሽ ይሆነሽ ቤት መሬት ኑ አናኑ ባይ መጋጋ ለርሻው አባል መጨረሻ ላይ ስንደርስ ግና ሜዳ ላይ ፈሰስነና ታዲያላው ብዙ ነው ይተላ ይተላ ለራሻይር התחלנו את הפרויקט הזה בעצם אנחנו היה לנו קשר מאוד הדוק עם ראש העיר והוא הבטיח 30,000 שקל. וכשכבר יצאנו לדרך, אז היה בחירות, היה כל מיני עניינים שהם לא קשורים אלינו וגם לא ממש אליו, זה התעכב. ויצא מצב שבסופו של דבר שהקהילה צריכה כן להשתתף בסכומים האלה. אני זוכרת את עצמי כשהייתי במכללה עוד, כשסיימתי אמרתי לעצמי, אני אקים עמותה לנושא של הנוער. אצלנו הנוער הוא נטו, זאת אומרת, לא בעולם של התרבות האתיופית ולא בעולם של התרבות הישראלית. איפשהו הוא די מנותק, מצד אחד הוא רוצה להיות מזוהה, מצד שני, מה לעשות, צבע העור די קובע.
ואמרתי לעצמי, אני אקים עמותה כזאת. ומעבר לזה, מקבלים גם חוג שהוא איכותי. חוג לא כדורגל, כי כדורגל זה מצוי, משחקים אחרי הצהריים וכו'. אנחנו רצינו חוג שהוא איכותי כמו שחייה, כמו טניס וכו', שזה בא לענות על הצרכים של ההורים שלא יכולים לעזור לילדים. להיות יתום זה לא פשוט. זה להתמודד, זה להתמודד, לראות את העולם של אנשים אחרים, ולהתמודד, שבאים לבקר, לא פשוט. והייתי אומרת לה, תתגברי, כי את הולכת לפקות המון, וכאילו לחוות חוויות שהן לא הכי פשוטות. זה להתלבט בשבתות איפה ללכת, זה להתלבט מה לעשות עם עצמך, זה להגיד לעצמך, אין לי את העצה של ההורים שלי, אני עכשיו צריכה להחליט מה אני רוצה מעצמי, מה אני הולכת לעשות. לכן אני אומרת, אותה ילדה צריכה לחשוב במה היא טובה, הכי טובה שיכולה להיות, ושמה להתמקד, ושמה לפרוץ.